ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקרוא את ההלל. הללויה, הללויה, עבדי אדוני. הללויה, את שם אדוני, שם אדוני, אמרות אדוני, מידו שם אדוני, מורה של אדוני. רם על כל הדועים, אדוני על השמיים כבודו, ומכאן היום גיל השבת. נמש בלי לראות, בשמיים ובארץ, מקימים מהפרדל, מהספורות, ירים אביון, להושיבי. עם נדיבים, עם נדיבי עמוק מושיבי עקרת הבית, הם הבנים שמחה, הללויה. בצאת ישראל ממצרים ויעקב מעמלואס הייתה יהודה לקודשו היא ישראל ממשלותם הים רעבה ינוס הירדני סובלי החוף הירים רקדו חילים גבעות כבני צון היי מלך הים כיתנוס הירדן תסוב לאחור ההרים תרקדו חילים גבעות כי יבני צון מלפני אדון חולי הרבץ מלפני אלוהי יעקב והופכי הצורה גם מים על המשלם אינו מים אדוני שרנו יברך, יברך בית ישראל, יברך את אהרון, יברך אדוני הקטנים הגדולים, יוסף, אדוני עליכם, עליכם, ועל בניכם ברוכים, אתם לאדוני, עושה שמיים וארץ, השמיים, שמיים לאדוני, וארץ נתן לבני אדם. לא המתים יהללויה ולא כל יהודי דומה היי ואנחנו נברך יה מעתה יד עולם הללויה משיב לאדוני כל תגמולו יעלי כוס ישועות אשא ובשם אדוני יקרא נדרי לאדוני השלם נגנה כל עמו יקר בני אדוני יותר לחסידיו אני אדוני כי אני עבדך, אני עבדך ונמתך, פיתחת למוסרי לך אסבך, זבח תודה ובשם אדוני אקרא נדרי לאדוני השלם נגדנה לכל עמו, היי לחצרות בית אדוני בתוכי ירושלים, הללויה. אלו את אדוני כל גויים, שבחור כל העומים, כי גבר עלינו חסדו, ומת אדוני לעולם, הללויה. אדוני כי טוב כי לעולם חסדו יאמר נא ישראל כי לעולם חסדו
היום בונה יראי אדוני כי לעולם חסדו. היי לה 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 לה, היי לה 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 לה, אוי היי לה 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 לה. מן המיצר קראתי אני במרחב, יא אדוני לא ירם יעשה לי אדם, אדוני בעוזריי, ואני אראה ושונאי טוב לחסות באדוני מבטוח באדם טוב, לחסות באדוני מבטוח בנדיבים. כל גוי סבוני בשם אדוני כמילם, סבוני גם סבוני בשם אדוני כמילם, סבוני דבורים לחוק יש חצמי לדוני מילם דחות לחיטני למפול, ואדוני עזרני עוזי מזמרת יא, ואי לישוע כל עיניים שווה בצדיקים עיניים עושה חיים נאמרם, היום אני עושה חיים, ואי לא עמוד כחיה ואספר מעשיה. היה סור ישרניה ולמוות לא נתנה, אני פיתחו לי שערי צדק אבובה מודיה. זה השער אדוני צדיקים יבואו עודך כי יניתני ותהיל לישועה, עודך כי יניתני תהילי לישועה, אבן מסוק המונים הייתה לראש פינה, אבן מסוק נעים הייתה לראש פינה, הימי את אדוני הייתה זאת, היא נפלאת בעינינו. מי את אדוני הייתה זאת, היא נפלאת בעינינו. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו. אנא אדוני יושיע נא, אנא אדוני יושיע נא, אנא אדוני יצליח נא, אנא אדוני יצליח נא. ברוך הבא בשם אדוני, רב לוחם מבית אדוני. ברוך הבא בשם אדוני, ורב לוחם מבית אדוני. אל אדוני ויער לנו שוחק באבותים עד קרנות המזבח. אל אדוני ויער לנו שוחק באבותים עד קרנות המזבח. אלי אתה ועודך הודו לאדוני
idol Adonai, ki toiv ki leolam chasdo. יעלו חד רגע מעשר הרס לרצון וקרצון הרגע מלכו יצריק כולם ברינה ידועי ברכוי שוכוי פערות שאירו ויוריץ ואת נשיום ליחוי תשיפה קדמין כי לך טוב להודות ולשמחן האלה זמר כי מעולם עד עולם אתה האל ברוך אתה אדוני מלך מעולל בתשבחו